אז שלום ליובל הרפז. שלום. אנחנו נפגשים לדבר על הפרויקט של המפה האינטראקטיבית שיצרת, ואתה יכול לספר לי לפני זה קצת על עצמך? כן, לא יודע כמה אחורה אתה רוצה ללכת. כרגע אני עובד בחברת Inner Eyes, חברה שמתעסקת ברישום גלי מוח ביישומים בתעשייה. בהכשרה שלי אני חוקר מוח, יש לי דוקטורט מטעם מחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת תל אביב. ישבתי הרבה בתל אביב, באוניברסיטת בר אילן, פשוט חקרתי מוח, גלי מוח של אנשים בכל מיני הקשרים. אפשר להגיד שהעבודה של הדוקטורט, כל התהליך שהביא אותי לשם, כאילו, זה נתן לי המון כלים, גם מבחינת אנליזה של נתונים, תכנות, דברים שלא היו באים אליי בדרך אחרת, אז אמנם הדוקטורט שלי לא רלוונטי לנושא של מידע פתוח שקשור למלחמה, אבל בכל זאת זה נתן לי הרבה מאוד כלים, ועכשיו כשאני יושב ומנסה להבין מה קורה, אז יש לי את הדוקטורט, יש לי את הכלים שרכשתי. אתה יכול לספר לי על פרויקט המיפוי? זה התחיל מזה שהיו לי כבר מפות, זאת אומרת, היה לי כבר נוהל איך אני מכין מפה של נתונים שמעניינים, גם בהקשר של מלחמה, יש למשל את המפה של הרקטות שעשיתי, ששם אני לוקח את הנתונים של ההזקות מפיקוד העורף, ומציג אותם גם כן על מפה וגם בכל מיני גרפים אחרים. אז כבר היה לי איזשהו נוהל לעשות מפה של נתונים, כאילו, אז ברגע שקרה מה שקרה בשביעי לאוקטובר, אז והתחילו להתפרסם פרטים, וויינט באתרים כאילו התחילו לרכז מידע על זכר הנרצחים, אז פתאום היה עוד פעם דאטה שאפשר לאסוף אותו, אפשר לארגן אותו, להציג אותו. ואז עשיתי את מה שאני עושה, התחלתי לאסוף את הנתונים, לנקות אותם, לסדר, לארגן, להשוות, ואחר כך גם להציג אותם על מפה. מאיפה הגיעה האהבה הזאת לנתונים ולמידע? אני, אולי פרויקט ראשון שעשיתי ככה פתוח לציבור, רלוונטי להרבה אנשים, זה היה בתוך כדי הקורונה, שמשבר עולמי גם במדינה, וקשה להבין מה קורה מנתונים רשמיים, והתחלתי לאסוף נתונים, להציג נתונים. מישהו זרק לי שבטוויטר כדאי לי לעקוב אחרי מויז הקטן ועוד כמה חבר'ה, ונכנסתי לעניינים, ואז גם ככה הייתי עושה גרפים, לראות מה קורה עם הקורונה או מה קורה, אבל הייתי עושה את זה לעצמי, אם הייתי שם את זה בפייסבוק, הייתי מקבל 2 לייקים מאיזה דודה. אבל בטוויטר, כל השיח הציבורי היה שם, אז כאילו, באמת היו הרבה אינטראקציות עם עוד אנשים, ומידע התחיל לזרום לכל מיני כיוונים, גם בינינו הוריזונטלית וגם החוצה לציבור, ובאיזשהו שלב ממש שיתוף פעולה עם הרשויות, זאת אומרת, עם משרד הבריאות, וכאילו, אבל זה בשלבים מאוד מתקדמים, זאת אומרת, אז שמה באמת זה היה פרויקט ככה שגם יכולתי להשתמש בכלים שלי לניתוח, לאיסוף נתונים, וגם שזה בסוף היה משמעותי מבחינת הציבור. אתה מדבר פה על החשיפה של הפרויקט בקורונה, אני מנסה להבין מאיפה האהבה תראה, יש פה סקרנות בסיסית של בן אדם, זה פשוט בן אדם עם כלים, אז כאילו, אבל תמיד הייתי סקרן, בתור ילד, אחר כך הלכתי להיות חוקר מוח, רציתי לדעת מה קורה, לא רציתי עכשיו לטפל באנשים, כאילו, להבין מה הבעיות שלהם עם סבתא, כאילו, זה לא מעניין אותי, אני פשוט סקרן להבין איך הדברים עובדים. אז חלק מהעניין של הסקרנות הזאת, היא מביאה אותי גם לנתונים של הקורונה, גם נתונים של המלחמה, אז זה פשוט סקרנות. ואיזה סוג נתונים אספת והצגת בקורונה? תראה, בקורונה, קודם כל יש את עניין של היקף התחלואה, ואז יש את העניין של כל מיני counter measures שמנסים לעשות, אם עושים סגר, עד כמה זה מועיל, יש מתח, הסגר יעצור את ההתפשטות או לא, בהתחלה לא ידענו מה קורה. ואחר כך שהתחילו עם החיסונים, אז האם החיסונים יצליחו או לא יצליחו, והיינו פה במרכז העניינים מבחינה עולמית, אז זה היה תהליך, כמו שההתמודדות שלנו עם הקורונה הייתה תהליך, אז גם
כאילו, אני ליוויתי את זה צעד צעד. אתה יכול להסביר לי מה המוטיבציה ליצירת המפה? יש פה עניין, כרגע בבירור יש עניין של הנצחה. בשלב הראשון זה יותר ניסיון להבין מה קרה לנו, איפה זה קרה. רציתי להבין, אוקיי, מדברים בארי, אני רציתי לראות את זה על מפה, רציתי פשוט לראות את זה מול העיניים שלי, איפה הדברים קרו, איפה הייתה המסיבה, כמה אנשים מתו שם. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, נעשה עיגולים כאלה, עיגולים קטנים וגדולים לפי כמות הזה, ופשוט לראות את זה על המפה, איפה האסון הזה קרה לנו. אפשר לשאול עוד שאלות, מאיפה האנשים הגיעו, זאת אומרת, יש עוד שאלות שאפשר להציג, אבל בעיקרון פשוט רציתי להבין מה קורה, זה בדרך כלל מפה אני מתחיל את ככל שהנתונים הלכו והתבהרו, וזה כרגע יש לנו פחות או יותר את הנתונים על כולם, אולי שזה מקרה או שניים שאנחנו לא ברורים לגביו. אגב, צריך להזכיר שסגי אור הצטרף אליי במאמצים האלה, וחלק בלתי נפרד, זאת אומרת, ביחד אנחנו הצלחנו להשלים את התמונה לגבי כולם, וזה הרבה חפירות באינטרנט, לבדוק כתבות, לצפות בכל מיני דברים. לנסות ליצור קשר עם משפחות לפעמים, זה גם כן, כאילו, יש משפחות שבשמחה מדברות ומספרות מה קרה, איפה קרה, כמובן, לא כולם חוזרים אלינו, אבל ויש גם עזרה מהציבור, זאת אומרת, אנשים שמכירים, שהיו שם, שיודעים, אז ככה הצלחנו ביחד לאסוף את כל הפרטים על כל האנשים, כל אחד איפה הוא נפל בדיוק ואיפה זה. לא בדיוק ברמת הנ"צ, כרגע אנחנו עושים את זה ברמה כמה נרצחו בבארי, כמה נרצחו במוצב נחל עוז, כמה פה וכאן שם. איך אספת את הנתונים ומה היו הקשיים הגדולים באיסוף הזה? בהתחלה אני פשוט כותב קוד, אני לא מעתיק ידנית שם כאילו מאיזשהו אתר. אני כותב קוד שפותח לצורך העניין אתר הארץ, את ynet, כאילו באיזשהו שלב גם את אתר הנצחה של צה"ל, ומעתיק משם את הנתונים. פשוט בודק מה מופיע באתר עם קוד פייתון, ואוסף את זה לתוך רשימה. יש תקלות, אני מתקן, מוחק דברים, משנה דברים, מנקה את הנתונים, ומעדכן את זה כל יום, כאילו כל הזמן הקוד שלי רץ, כאילו המחשב שלי יכול להיות סגור, זה רץ איפשהו, הנתונים נאספים מעצמם, נשמרים איפשהו, וכשאני רוצה אני הולך להסתכל מה קורה עם זה. אז זה הדבר הראשון. אחר כך יש נתונים חסרים, נתונים שגויים, נתונים סותרים, כאילו ב-ynet כתוב נרצחה בכיסופים, ובמקום אחר כתוב שנרצחה בשער הנגב, זאת אומרת, צריך לפתור את זה, צריך לנסות להבין. ופשוט יש הרבה מאוד חפירה בנתונים, וכשאין ברירה אז אנחנו אפילו מנסים לפנות למישהו מהמשפחה ולהבין דרכו ישירות. אז יש פה כמה שלבים, יש קוד, אחר כך עבודה ידנית, ובסוף ממש שיחות טלפון ובפייסבוק, בצ'אט ודברים כאלה. ומה מבחינתך היה, נגיד, הקושי? יש פה כמה סוגים של קשיים. קושי אחד זה שיש אנשים שאין להם פה הרבה משפחה, אני לא יודע, עובדים זרים, ממש קשה למצוא אינפורמציה, אף אחד פה לא כותב עליהם, וזה ממש סיפור. יש פה ושם אנשים שכאילו, הנתונים שם, אבל אתה צריך לראות סרטון מזעזע וזה בעייתי. אני לא, באופן כללי אני לא רואה את הסרטונים, אני לא יכול לראות מה קרה שם, כאילו, אבל פה ושם אין ברירה, אני פשוט צריך לראות מה קרה, יש איזו מצלמה מהשער של הלומים ורואים שם כל מיני אנשים, ואני פשוט רוצה להבין מי מת שם, מי זאת ששוכבת על הרצפה, היא לא מופיעה אצלי ברשימות, אז זה לא קל. ואיך זה עוזר לך לאמת? בעצם נורא קשה לפעמים לראות פרטים בכל המצלמות. נכון, זה קשה, לפעמים רואים את הרכב ומצליבים פרטים, לפעמים רואים את איזשהו זוג, אתה יכול לדעת אחר כך נניח אתה יודע שאיזשהו זוג נרצח במיגונית, אתה לא יודע באיזה מיגונית, יש פה שניים שאתה רואה אותם,
זאת אומרת, לפעמים אתה יכול להצליב פרטים ולהבין דרך מה שאתה רואה בווידאו. נשמע מתבקש שהרשויות יאספו את האינפורמציה הזאת. למה זה לא קורה ברמת המדינה? הרשויות אוספות, הן לא מחויבות, הן לא מוציאות את זה, וגם יש להן סדר עדיפויות אחר. אז אני יכול להבין את זה שזה מתקדם לאט. גם עם הקורונה זה לקח הרבה זמן עד שהמדינה כזה נכנסה והכל היה מסודר בסופו של דבר. זה כאילו, נכון, זה מוזר לאנשים. למה אני מפרסם רשימה של חטופים? למה המדינה לא מפרסמת כזה דבר? זה באמת קצת מוזר לפעמים, אבל... זה עוד עניין שעסקת בו, זה איסוף מידע לגבי החטופים. מצד אחד, הכל פתוח, זאת אומרת, אני לא, אתה יודע, מאיפה הנתונים שלי? זה מהארץ, מוויינט, דובר צה"ל. אז כביכול מה שיש לי, כל אחד יכול היה לקבל את זה. אני פשוט אספתי את זה בצורה מסודרת לרשימה. וזה משהו שהיה חסר, ואני חושב שעד היום אף אחד לא, אפילו לא מאתרים, נניח באתר הוויינט, אתה יכול ללחוץ על כפתור, להוריד את כל הנרצחים, אבל אתה לא יכול להוריד רשימה של החטופים. אז בסדר, אז אפשר לקחת את הרשימה שאני אספתי. והיה תקופה אפילו שהיה איזה פערי אינפורמציה לגבי כמות החטופים ושמות. כן, היו שני חטופים, היה איזשהו אבסורד שאני כבר ידעתי על עוד שני חטופים, שזה לא נחשף לציבור, עוד פעם, לא בצורה מסודרת, לא אמרו מי זה, אני גם, אפילו פתאום מישהו אמר לי, אנשים יודעים בציבור, מישהו יודע, מישהו פה ומישהו שם, וברגע שאני מרכז את המידע, אז שואלים אותי, אומרים לי, אז היה איזשהו מצב שידעתי שמות של חטופים שלא יכולתי לפרסם, אבל בסדר, יש את הבקשות של המשפחה לפעמים שלא רוצים, ולפעמים צה"ל מעדיף שלא ידעו על מישהו מסוים. אני לא, אתה יודע, מה שלא פורסם באיזשהו עיתון מרכזי אני לא יכול לפרסם. יש משפחות או קרובי משפחה שדרכך הבינו מה קרה לקרובים שלהם שנרצחו? בעקיפין כן, יש, הרבה פעמים יש אינטראקציה ביני לבין עיתונאים, ובינם לבין המשפחות. אני לא בא לספר לאיזשהו חטוף או איזשהו נרצח מה קרה למי, אבל לפעמים בעבודה משותפת אז מצליבים מידע. אני יודע שהרכב הזה צולם בצומת ההיא, המשפחה חשבה שזה קרה שם, אני מספר לעיתונאי שזה קרה במקום קצת אחר, ויש הצלבות. אז אני עוסק בטיוב של הנתונים, שהנתונים יהיו מה שיותר מדויקים. אחר כך זה יכול להגיע למשפחות שזה רלוונטי לגביהן. ואיזה תגובות נגיד קיבלת גם מהציבור וגם מהמשפחות? תראה, המשפחות זה אלה שמתקשרות איתנו, זאת אומרת שהן מאשרות, רואות בזה פרויקט ראוי, פרויקט מכבד, פרויקט שמנציח, אז אני מקבל כמובן פידבק חיובי. אני מניח שיש משפחות שמעדיפות לשמור את זה בשקט ושלא ידברו על זה, כאילו מה אכפת לנו, למה זה משהו שקרה להם. אז גם זה, יש גם את זה. מבחינת איסוף אינפורמציה, מה היה האתגר הכי גדול בפרויקט הזה? תראה, כרגע אני יכול להגיד שהאתגר כרגע זה שהדאטה יהיה שלם, זאת אומרת, הגעתי למצב שאני לא יכול לגרד עוד נתונים עד שהמדינה לא תשחרר דברים שאתה יודע, יש נתונים למדינה, לשב"כ, למשטרה, עד שהמדינה לא תפרסם את כל מה שיש בידיים שלה, אז אני חושב שאני לא אצליח להשלים הרבה מעבר למה שיש לנו כבר. אבל האתגר כן היה לעשות דאטה סט שלם, כאילו, אתה יודע, שאין לך חורים בנתונים. אז כרגע יש מעט מאוד חורים, היה קשה להגיע לזה. זהו, מה פערי אינפורמציה שנשארו לך, או ניגוד בין מקורות שונים? יש פועל אחד שאנחנו לא יודעים איזה יישוב הוא, איפה הוא עבד, ואיזה קיבוץ או איזה... הוא נרצח, אז אני לא יודע איפה, אני לא יכול לשים אותו על המפה. יש חייל שנהרג בהתהפכות באיזה שטח כינוס, אני לא יודע איפה היה השטח כינוס הזה, אבל זה ממש מקרים נקודתיים, כאילו איזה 2-3 אנשים שאני לא יודע איפה זה קרה.
מעבר לזה, יש הרבה פערים שפשוט אף אחד לא יודע, יש את כל החטופים שאנחנו לא יודעים מי בחיים ומי לא, יש עוד הרבה פרטים שיושלמו ככל שהעסק יתגלגל, זאת אומרת... כן. במפת הנרצחים שפרסמת, כלולים גם החטופים דבר מותם אושר בצד? כן, אני וסגי החלטנו שאנחנו מתייחסים לזה ככה. היו מחבלים בשטח יומיים שלושה אחר כך, אז אנחנו החלטנו, מהשביעי עד התשיעי זה ההרוגים של הטבח, או אנשים שנפצעו באותם 3 ימים, או נחטפו באותם 3 ימים, ונפגעו ונרצחו אחר כך. אז זה קריטריון הכללה שלנו, זה לא כולל פיגוע שהיה במצרים, וזה לא כולל נפגעים על הגבול הצפוני. אז ככה אנחנו החלטנו, אולי יש בזה משהו קצת שרירותי, ומישהו אחר יכול להחליט לשים את הקו איפשהו אחר, אבל במקום אחר. ועל מה מספר הנרצחים שאצלך בנתונים כרגע? אז כרגע זה 1,176. יש, כאילו, זה כל הנרצחים, אולי נרצחו עוד, אבל בעזה, זאת אומרת, ואנחנו לא יודעים על זה. כן. מה נגיד היית רוצה שיקרה עם הפרויקט הזה? היית רוצה שהוא יישאר אינטרנטי, או היית רוצה שהוא יהיה חלק מאיזה מיזם הנצחה יותר מורכב? כרגע אני מקווה שזה ייכנס כתור איזשהו אמצעי ביקורת על המידע הרשמי שיהיה בסופו של דבר למדינת ישראל. ככה שהמידע מהמקורות השונים שיאוחד איכשהו, וזה מה שאני מקווה, שהמידע שלי שימושי, כמובן לציבור קודם כל, זה מידע שנאסף ממקורות פתוחים והוא שייך לציבור מבחינתי, ואמור לשמש את הציבור, אבל גם אני מאוד שמח אם המידע הזה גם ישמש את המדינה בתור איזשהו אמצעי ביקורת לכל לפחות. תראה, קודם כל זה נוראי, כאילו, יש משבר לאומי ואני נמצא שם. אני משמעותי להרבה אנשים מבחינת ריכוז מידע, ניהול המידע, וזה עושה לי הרגשה טובה שאני יודע שלקחתי חלק ותרמתי במשהו, לפחות מבחינת שקיפות הנתונים. אתה גם פוגש אנשים, זה מאוד מעניין, אנשים רוצים לעזור, אנשים רוצים להיות חלק במה שמתרחש, וזה יוצר הרבה אינטראקציות מעניינות. את סגי אור הכרתי ככה. אז אתה אומר, בסוף יש פה איזו תחושת משמעות, או תחושת תרומה כן, זה חשוב מבחינת תרומה למה שקורה, עד כדי בעצם לרשום את ההיסטוריה תוך כדי שהיא מתרחשת. זאת אומרת, איפה תמצא את הפרטים האלה היום? זאת אומרת, אנשים עושים מחקר אקדמי והם פונים אליי, כי הנתונים אצלי. אתה מבין? זה ממש היסטוריה בהתהוות, ואני חלק מהמנגנון שרושם את זה. אז תודה רבה.